האמריקאים יבינו כבר מזמן לא רק מר טלוויזיה. לרבים הוא מייצג את ישראל הישנה והטובה, שעת עת נעלמת במבול של רייטינג ומסחור. מהפך שחל בפוליטיקה הישראלית. מהפך. לקראת פרישתו החליטו מארגני הפסטיבל הבינלאומי לאנימציה, קומיקס וקריקטורה, נערך בסינמטק בתל אביב, לאחד לו תערוכה שלמה. 30 קריקטורות פרי מוחם הקודח של טובי המאירים מוצגות כאן. אומרים שקריקטורה טובה שווה 1,000 מילים. פה בקווים פשוטים, ברורים, חדים, חשוף הרבה מילים במה שרצו לומר. בין הקריקטורות החדשות שצוירו במיוחד לאירוע, מוצגות גם כאלה שהוצגו בעיתונים בשנים האחרונות. הוכחה לכך שחיים שלנו כבר מזמן הפך למותג, ממשת כאשר בחלק מהקריקטורות אפילו לא רואים את פרצופו. הוא כל כך מוכר שאפשר לדמיין. מה נעשה אחרי שיפרוש יבין, שואלים בקריקטורה של גלעד סליקטר, זה הסוף של כולנו, בטוח. את הקריקטוריסט שלמה כהן, שאפילו הכניס עצמו לתמונה, הטרידה שאלת מיליון הדולר. האם חיים באמת לובש תחתוני בוקסר מאחורי שולחן ההגשה? והאם באמת מוטבע עליהם הלוגו של רשות השידור? את התשובה לשאלה הזאת לא נפתור בכתבה הזאת. אולי בסיומה יסכים חיים לשתף אותנו אחרי 40 שנה בסוד שלו. בסדר. זהו? כן. רק זה... בסדר? זה כמו שואלים אותי מה אני אומר על החיקוי שפרידמן עושה בארץ נהדרת עליי. מה אתה אומר, אומר באמת? כשאתה, אם אתה לא שם, אתה לא קיים. אז זה צובט קצת פה ושם, אבל בקריקטורות האלה הם נעשו ברוחב לב, מתוך טוב לב. ואני אהבתי אותם. פרידמן לא בא מטוב לב? פרידמן היה שם איזה קטן. התגברתי עליו. גם סוג של בוג'רס. כן, גם כן סוג של בוג'רס, נכון. גדי סוכניק, ערב טוב. ערב טוב. כולנו היינו עדיין תלמידים של חיים, וגם הוא היה, גם לך הוא היה חונך כאן בבניין בעצם. כן, זה אגב המשך טבעי, כי אני סיפרתי לו את זה, ונדמה לי שהוא לא זכר את זה ממרומי גילו הצנוע, כשהוא היה בן 8 בערך, אמא שלי חנכה אותו, הייתה המטפלת שלו. בקריית בית יבינאי, כשקראו לו היינץ קלוגר. ואפרופו היינץ קלוגר אגב, בסביבות שנת 76-7, אני סטודנט בירושלים, שביתת אוטובוסים ארצית, שבועות לא היו אוטובוסים, אנשים אספו בטרמפיאדות. אני בדרך לאוניברסיטה עומד, עוצר אוטו מפואר באותם ימים, איזה מין פז'ו 404, משהו כזה. אני מכניס את הראש, מיד אני מזהה את האייקון הטלוויזיוני שכולנו הכרנו אז, עם רייטינג הלוואי על כולנו. יושב עם סיגר בתוך הלימוזינה דאז, אפילו לא מסתכל עליי. אז הוא היה מלא מעצמו, אחר כך הוא נהיה בן אדם כשהתחלנו לעבוד יחד. ואני נכנס ואני אומר, זו ההזדמנות, אני אחמם לו את הלב, אני אעשה לו את היום. יושבים, לאן? אני אומר לו, לאוניברסיטה, נוהג. אני אומר לו, אתה יודע שאימא שלי הייתה המטפלת שלך? איך קראו לה? אני אומר לו, חנה וייסקופ, אז היא הייתה בערך בת 16, ולך קראו היינץ קלוגר, שזה אף אחד אגב לא ידע, לדעתי חיים, לא חיה בשלום עם השם, עד גיל די מבוגר. לא יכול להיות שמר טלוויזיה יהיה לו שם כל כך לא ישראלי. ברגע שאמרתי את השם הזה, הרגשתי שאם הבן אדם היה יכול לבעוט אותי דרך החלון באותה שנייה, ולשכוח שנכנסתי אי פעם, אני עוד אפיץ את השם הזה ברבים. אמר לי, לא זוכר, וזהו, בזה זה נגמר. אתה בודה חיים, זה היה לי בודה, זה בא לי כהפתעה. באמת הייתה לי איזה מין הכחשה לגבי השם, לגבי היקיות שלי. אז זהו, אני חושב שעד שלב מסוים. השתחררתי ממנה. אבל כשהוא התבגר, הוא הבין שלכולנו יש עבר, והעבר זה דבר טוב, אנחנו צריכים להתחבר אליו. ולימים, בשנת סביבות 90-91, הגעתי לערוץ הראשון מכל ישראל. ו... גיליתי בן אדם אחר לגמרי מזה שזכרתי מהמכונית ההיא, מהטרמפה, הוא אדם פתוח, נחמד, הוא נורא שמח גם שהגיעו איזה פנים חדשות אל הערימת הסליחה מכולם, דינוזאורים שישבו שם 20 שנה, לא נתנו לנפש חיה להיכנס לתוך הבונקר המבוצר שלהם. אני חושב שבעשר שנים הייתי הראשון שחדר פנימה ככתב. חיים מאוד אהב את זה, לקח לו שתי דקות, הוא מאוד מאוד אהב את זה, עזר לי מאוד. ומה שלקחתי ממנו, אפרופו תלמידיו, זה את הקוליות הזאת. אמרתי לעצמי,
אני חייב להיות קול באולפן כמו הבן אדם הזה. מה שלא יקרה, טיפול התפורה, ייפול השידור, וברוך השם היו תקלות, אז לא עבדו עם אוזניות, עבדו עם קרטונים, חיים, אתה זוכר? את ההודעות שרוצים להגיד למגיש, תעית, תאריך, קצר, ציים, יש לך על הקו את מישהו, הכל עם קרטונים, עם הודעות כאלה, והכל לא עובד, שום דבר לא דופק, והוא יושב שם כאילו כלום, הכל, העולם מסתובב מסביבו. והיה קטע, אני הייתי כתב מדיני, מוניתי תוך כמה חודשים לכתב מדיני. כמובן, דברים, גדי. ערוץ ראשון. לא תמיד מכרת משכנתאות. נכון. פעם עשיתי דברים לא רציניים. אני מתיישב שם, אף אחד כמובן לא לימד אותי לעבוד מול מצלמה, ואיך להתלבש, ואיך לדבר, ואיך קוראים מהמכשיר הזה, טלפרומטר. ואני יושב, אני לא יודע את נפשי, אין לי מושג מה אני קורא, את מה שאני הכתבתי כמובן חצי שעה לפני זה. וכמובן, שידור ראשון, איזה יד מופיעה על המסך, לוקחת את הטקסט, נשארתי בלי כלום מול ה... מול ה... אני בערך בשלושה ערוצים. אחד, זה להחזיק קשב, לזכור מה פחות או יותר רציתי להגיד ולדבר בשידור חי. השני זה איך להתאבד, האם להניח את הניירות שלי, להגיד תודה, ניסיתי, אני לא אחזור לכאן יותר וללכת. והשלישי זה מה יבין. עושה, ואני רואה אותו מסתכל, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה חיים, עברו עליך הרבה דברים, הוא מסתכל עליי מהצד ואומר, הסוכני כזה, נראה איך הוא יצא מזה. כשזה הסתיים, הוא אמר לי בשקט, אם עברת את זה, אתה כבר תעבור את הכל. גדי סוכניק, תודה רבה לך. חיים, דיברנו בהתחלה, בברכה של אהוד אולמרט, על הכישורים, לפחות ההיסטוריים שלך בכדורגל, ועל האהבה שלך למשחק הזה, וגם בתקופה שכבר היית מר טלוויזיה, וכבר הגשת את מבט, אפילו הרבה שנים, לדעתי, מה שנראה עכשיו, זה משנת 1985, אתה במשחק כדורגל די חשוב, של נבחרת הטלוויזיה, מול נבחרת הכנסת, מבקיע את גול השוויון. כן, תראה, אולמרט... אתה עדיין משחק כדורגל? תקשיב, זה תקשיב טוב. אולמרט השמיץ אותי על לא עוול בכפי. אני הייתי שחקן בליגה הראשונה בכדורגל. היום קוראים לזה ליגת העל. ואני הייתי שחקן בהפועל ירושלים, ואנחנו הבסנו את ביתר ירושלים. אני זוכר משחק אחד ששיחקתי מגן, ודווקא מגן ימני, לא מגן שמאלי, ואני שמרתי על החלוץ האגדי, סימון אלפסי. הוא לא נגע בכדור כל המשחק. אז שאדון אולמרט לא יכחש. ידעתי שנושא הכדורגל לא יהיה קל. טוב, היה לך חסון כאן, אם יהיה תגובה מראש הממשלה במהלך המשדר, אנחנו נשמח להביא אותה. הייתי, אבל כאמור הייתי שחקן אינטליגנטי. לא רצתי סתם. אבל הייתי שחקן, ואחר כך כמובן, נגד הכנסת, במגרש ביתי כזה, מגרש כדורסל. הנה הדברים בעצמם. אבל נראה. יד וכדור עונשין צנוע, תראה, צנוע במיוחד לא הייתי, כן? איילה, אולי לכבודו של חיים, אנחנו נחדש את נבחרת הכדורגל של הרשות, מה את אומרת? הייתי הולכת על כדורסל. על כדורסל דווקא? כן, כדורסל נשים. בטח לא על טניס אחרי מה שראינו השבוע. חיים, כולם דיברו כאן על הפן המקצועי, אז קודם כל תרשה לי מילה אישית. כמי שעובדת איתך מאז שנת 93, אנחנו לא ייסדנו ביחד את הטלוויזיה. אני מאוד עצובה היום. אני, לפתוח את המיקרופון, ערוץ אחד, לפתוח את המיקרופון. נפתח. אז אני אחזור למען הצופים שלנו. אני מאוד עצובה היום. אני מרגישה שמסתיים פרק מאוד משמעותי בטלוויזיה שלנו, בערוץ הראשון. איך אמר קלמנסו, לכולם יש מחליפים. אבל גם לך יהיו מחליפים, אבל זה לא יהיה אותו דבר. מעבר למקצוענות שלך, בלתי רגילה, ענייניות והומור תמיד, תמיד, תמיד. קודם כל זה התענוג ביחד, לפני השידור. אם היינו יכולים להביא רבע
ממה שאנחנו מדברים עליו מאחורי הקלעים. זה הזמן להביא את הרבה. אל השידור עצמו. בהחלט זה היה עושה חסד עם הרייטינג. ואני אגיד משהו גם אישי בקשר לערוץ אחד, בהקשר שלך. אני מאוד אוהבת את המראה הכבד והטיפה המיושן, עם כל הרצינות שלו, בלי הלוק המתוחכם וההייפ, עם הרבה חדשות והרבה רצינות והרבה עומק, שלפעמים מתפקששים כשהמיקרופון לא נפתח וכאלה. וזהו, אתה מאוד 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 תחסר לי באופן אישי, ולנו, אתה יכול להסתכל אחורה על פרק מפואר שעשית, וגם להסתכל קדימה, כי אני מכירה את האנרגיות שלך, ואת החריצות שלך, ואת האמביציה שלך, ובהחלט אתה לא תשב בבית ותשלב ידיים. אז הרבה אהבה, חיים, בהחלט תחסר.